אבל מה קרה? ואחרי שנתיים, התוצריות קיבלו חבילות מבית, מפולוניה. אז איך שהם פתחו את החבילות, והאססמן נתן לנו גלויות, שרייבט נחוזר, תכתבו הביתה, אמרנו לנו אין בית כבר. אתם ידעתם? ידענו שההורים לקחו אותה, לנו, ידענו שאף אחד בפרשוב כבר אין, רק בסתר מי שעוד. זה ידענו, אז אמרנו, טוב, למי לכתוב? אז זאתי מה שהייתה צריכה לבוא היום, כן. האחותה הייתה עוד בפרשוב כשהיה לה מוזיאום, וזה נתנו לה רשות להישאר. כן. אז כתבתי לה שאנחנו כאן, אסור היה לכתוב בדיוק מה אנחנו עושים, רק אנחנו כאן ומאחלים לכם שאל תבואו לבקר את חיה ומרים. אז אחותי מהונגריה גם כן קיבלה כזאת גלויה והיא כתבה לי, זה יש לי כאן, אני יכולה להראות לך, שפונת. הוא לא, הוא נשאר בחיים בגלל שהוא היה במחנה באוקראינה, בסיביר. זאת הייתה מתי, הייתה בחורה. כן. אבל זה אני רוצה להראות לך. את הגלויה ששלחת, זאת הגלויה ששלחת מאושוויץ? כן, רגע, רגע, אני אסביר לך תיכף. כאן יש לילי ריינר, שטאבסגבוידה, בירקנאו. שטאבסגבוידה בירקנאו אוס, דאס וואס אוברשליסיאן, זה היה אושוויץ, את רואה? וזה המספר. זה נתנה לנו האסס מן שרייבט נחאוזה, אז למי לכתוב? אז כתבתי לגברת בלום, זאת האחותה שעוד אחד נתן לנו, זה היה לפני קריסטמן, שאנחנו יכולים לבקש. אז לא היו לנו, אחותי מאושוויץ, משרבר זאתי, היו עוד הונגריה, לא היה תחת שלטון, אז שלחה לנו אחד, חבילה גדולה, ועם כל מיני דברים, והאססמן, האישה אמרה לנו, מה, אתם תאכלו כאלה דברים, החיילים שלנו בחזית, ולא מקבלים אוכל כמו אתם. אז אמרנו, גברת, תקחי לך, אנחנו לא רוצים, תקחי לך, אם זה ככה, לקחה חצי. מי שמר לך על הגלויה? מי שמר לך על הגלויה? זאתי, זאתי, היא השאירה בחיים. זאת הצליחה לשמור על הגלויה שלך? כן, כן, כן. זאת אחותי זיכרונו לברכה, זאתי, שהיא כותבת כאן כל מיני דברים שאנחנו עומדים, זה קשה לי, וזה הרבה זמן לוקח. אם את רוצה, אני אתן לך את זה הביתה לקרוא. את יודעת גרמנית? לא. זה לא מעניין אותי. רק דבר אחד אני אגיד לה כאן. Wie lange wir denn noch hier sein weißen, jetzt stehen wir in derselben Situation wie unsere Eltern zur selben Zeit, nur in einem schnellen Tempo. Das heißt, die Tschechoslowakia hat es sehr leid. Kodem Zahab, Kodem Zeh, Kodem Zeh, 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 Zeh. Und dann kam der Ben-Adam. Ezel Hungarim hat es schon sehr viel Benissayon, אולי בחודש גברו את הונגריה. אז היא ידעה את זה, בגלל שאני כתבתי לה שהיא מצליחה אותנו לבקר, תלכי לבקר את גברת מירק. מירק זה בהונגרית, כתבתי בגרמנית. אז מירק בהונגרית רעל. אז היא כתבה לי, אני לא לוקח רעל, אבל אני הולכת איפה האמא ואבא. מה אתה אומר? כן. זה היה, איך להגיד, זה לא הפלוס של זה שעבדנו שם, שאחרים חשבו שהם הולכים לעבודה, והיא מסכנה ידעה שאלה אני הולכת. זה לא הייתי צריכה לכתוב. אבל אנחנו חשבנו יותר טוב לקחת בבית ולהרוג עצמם ולא לבוא שם. את רואה מה קרה?